ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. הלילה אנחנו בלילה של ברכות. גם פרשת השבוע זה פרשה של ואשכה לגוי גדול, ושאנחנו מברך את אברהם אבינו, ונברכו בך כל משפחות האדמה, והיה ברכה, מברכך ברוך, ועורריך ארור. ברכות עצומות, והברכות האלה הן דווקא בארץ ישראל. אנחנו זוכים לברכה הזאת כמה פעמים. פעם אחת, כאן, כשהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, לך לארץ ישראל, תזכה לברכה גדולה. כן? ברכה שתהיה כל כך גדולה, שהיא תשפיע לכל העולם כולו. זה אחד. שניים, אנחנו מוצאים את הברכה הזאת, כשהקדוש ברוך הוא קוראת ברית עם אברהם, ברית המילה, כתוב גדולה מילה שנכרתה עליה 13 בריתות, ומה זה הבריתות שנכרתו איתנו? כתוב, בעקב, ושמר השם אלוהיך לך את הברית ואת החסד אשר נשבע לאבותיך, ואהבך וברכך וירבך, אז הברית והחסד זה האבך וברכך וירבך. זה ברכה. ברך פרי בטנך או פרי אדמתך, דגנך, תירושך ויצריך, שגר אלפיך והשטרות צונך. אז כשהקדוש ברוך הוא קוראת ברית עם אברהם, הוא קוראת איתו ברית על ברכה. זה ברית המילה. ברית המילה כתוב שבזכותה לרשתך את ארץ מגוריך, שבזכות ברית מילה אנחנו זוכים לארץ ישראל, ובזכות ברית מילה זוכים לארץ ובזכותה לברכה הגדולה. אחרי אנחנו מברכים ברכת המזון על הארץ ועל המזון, כי בזכותה המזון. וגם פעם שלישית בעקדה כתוב, בי נשבעתי נאום השם, כי יען אשר עשית את הדבר הזה ולחסך את הדבר הזה, כי ברך ברכך, והרבה הרבה את זרעך ככוכבי השמיים. זה שאנחנו מבטיח לעם ישראל, הוא נשמע. יש אומרים שהשבועה זה יותר מהברית. למה? כי ברית זה על סוג של תנאי. קצת תנאי יש בזה. בשבועה זה בלי תנאי. לכן כתוב אצל יהושע, כשבאו הגבעונים, הוא רצה לכרות להם ברית, אבל נשיאי העדה נשבעו להם, והם לא יכלו להפר את השבועה שנשבעו נשיאי העדה. הייתי מפרשים מסבירים, אצל יהושע זה היה בזהירות, הוא אמר, אני קוראת ברית, אם הם רימו, אני פטור. אבל הנשיאים נשבעו, נשבעו זה בכל מקרה, אז לא יכלו אחר כך להפר את הברית, כשתגלה שם שקרנים. בכל מקרה, אנחנו בפרשה שיש בה הרבה ברכה. גם אנחנו מתחילים הערב ברך עלינו. מתחילים הערב להתפלל לגשמים. הדבר הזה מאוד חשוב, שאנחנו צריכים לדעת את הקשר בין הגשמים לבין התפילה. גם יש בגמרא סיפור, יש מעשה, מעשה על המדרש, אלכסנדר מוקדון. מעשה מפורסם, שפעם אחת היה באיזה מדינה, ובא לראות איך דנים באותה מדינה. יושב השופט, המלך לדון, באים שני אנשים, ודנים ביניהם. אחד אומר לחברו, אני מכרתי לו שדה, והוא רוצה כעת לתבוע אותי. מה הקונה תובע? הקונה מה הקונה? אני חפרתי בשדה, מצאתי כת זהב. זה לא שלי, זה של המוכר. אני רוצה להחזיר את הכת. הכת אומר, לא, זה לא שלי, מכרתי לך את השדה. עם כל מה שיש בתוכה, זה אומר הכת שלך, זה אומר הכת שלך. כל אחד מתווכח למי שייך הכת. ואז שואל המלך את אלכסנדר, איך אתם הייתם שופטים? הוא אומר, אנחנו היינו הורגים את זה ואת זה, לוקחים את הכד. מה זאת אומרת? אומר לו, אמר, תגיד לי, אצלכם יורד גשם? אומר לו, כן. אומר לו, אם יורד אצלכם גשם, זה בזכות הבהמות.
לא בזכותכם. שנאמר, אדם הוא בהמה, תושיע השם, אדם בזכות בהמה. אז אנחנו מתפעלים שהגשם שירד לא ירד בזכות הבהמות, אלא בזכות עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לו ברכה, שיהיה לו שפע, שיהיה לו ישועה, שכל טיפה וטיפה שתרד משמיים, יהיה בה מלא אהבה, מלא ברכה, מלא בריאות, מלא שמחה, מלא נחת. כי באמת הגשם הזה שיורד, יש בו הרבה מעלות. יכול להיות סתם גשם, אבל אנחנו בברכת הגשמים אומרים מחלקל חיים בחסד, מחיה מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, כל הברכים האלה יש בהם גם בטל וגם בגשם. סומך נופלים ורופא חולים, יש הרבה רפואה בגשם. מים שמרפאים יש בהם. גם אנחנו אומרים אחר כך שהקדוש ברוך הוא מקיים אמונתו לישני אפר. מי שיסתכל לבן איש חי מסביר מה כל חלק מהברכה, מה הוא מתכוון על דרך הסוד. אבל הכוונה, מה זה מקיים, מי זה ישני אפר? יש כמה פירושים. פירוש אחד בפשט, הגרעינים ישנים בתוך האפר, נכון? יורד הגשם, הם צומחים, מתעוררים, היו ישנים, מתעוררים, בזכות הגשמים. אבל יש גם פירוש שמסביר את זה על הגאולה של עם ישראל. אנחנו בסוף אומרים, מלך ממית ומחיה, הוא מצמיח ישועה. יש קשר בין הגשמים לבין ישועתם של ישראל. כך אומרת הגמרא, למה נשמחה ברכת תקע בשופר גדול לחירותנו לברכת מברך השנים? אומרת הגמרא, כי זה הסדר. הסדר הוא שאחרי שיש ברכה בארץ ישראל, אחרי זה בא קיבוץ גלויות, שנאמר, ואתם הרי ישראל, פיכם תיסעו, פריכם תיתנו לעמי, זה לא כקרבו לבוא. אנחנו בדור הזה ראינו את זה בעינינו, רואים את זה, מה זה ראינו? רואים את זה כל הזמן. אבל הדבר הזה רמוז בברכות, שברכת ברך השנים היא סמוכה לברכת תקע בשופר גדול לחירותנו, של קיבוץ גלויות. אז זה הקשר. אז לכן אנחנו אומרים בברכת אתה גיבור, אנחנו אומרים, גם מזכירים את הגשם, וגם מזכירים בסוף, מצמיח ישוע. שבזכות הגשמים וברכת הארץ, גם צומחת הישועה של עם ישראל. זה קשור אחד בשני, גם בברכת אתה גיבור, וגם בברכת מברך השנים. בסדר? לפי זה, יש מפרשים, מה זה מתיר אסורים? מה הקשר מתיר אסורים? לברכת גשמים. אז יש מפרשים גם כן, שהגרעין שנמצא באדמה לפני שהוא צמח, הוא בסוג של מאסר. כמו שאנחנו אומרים למשל, בבוקר, ברוך אתה השם, מתיר אסורים וזוקף כפופים, נכון? מתיר אסורים צריך לומר אותו לפני זוקף כפופים, למה? כי כשאתה קם בבוקר, אתה קודם כל מותר מהמאסר שלך, נכון? אחר כך אתה עומד, זוקף פופים. כתוב בהלכה שאם אדם בירך ברכת זוקף פופים, הוא לא יכול לברך בתיר אסורים. כי אם אתה זוקף פופים, בכלל זוקף פופים יש מתיר אסורים. הסדר הוא קודם כל מתיר אסורים, אחר כך זוקף פופים. זאת אומרת, הסדר הוא שמתיר אסורים, לא דווקא שיש איזה מנעול שאתה נמצא בכלא, אלא מתיר אסורים הכוונה, אדם שהיה ישן הוא בגדר אסור. אז אנחנו מכירים ויודעים שלא רק זה, אלא גם עם ישראל שהיה בגלות ובמאסר. עד כדי כך שיש שתי נבואות של ישעיהו שאומרות שעם ישראל יוצא ממאסר. אני השם קראתיך בצדק ואחזק בידך ואצורך ואתנך לברית עם לאור גולים, לפקוח עיניים עברות, להוציא ממסגר אסיר מבית כלא יושבי חושך. שכשהיינו בגלות
שכשאנחנו בגלות, אנחנו בבית כלא יושבי חושך. יגיד אדם, אני בגלות? לא, אני בן חורים. אני בצרפת, אני באנגליה, אני באמריקה, אני בן חורים. נדמה לך שאתה בן חורים. אתה כבול במאסר. איך אומר דוד המלך? הוציאה ממסגר נפשי להודות את שמך. מה זה הוציאה ממסגר נפשי? אתה דוד המלך אומר את זה. ביותו במערה תפילה. אז באמת, דוד המלך אומר, אני פה נמצא במערה. הוא לא בדיוק נמצא במאסר, הוא הלך בעצמו למערה. אבל הוא אומר, אנחנו, עם ישראל, יכולים להקות את הפלישתים, יכולים להקות את המואב, יכולים להקות את ארם. יש לנו את הכוח לפרק על הרסיסים את כל אויבנו ושונאינו. למה אנחנו לא עושים את זה? כי נפשנו במסגר. בתקופת שאול המלך, במקום שאנחנו ננצח את האויבים שלנו, הם ניצחו אותנו. למה? לא שלא היה לנו כוח, היה מלא כוח. אבל הנפש הייתה במסגר. אומר דוד המלך, הוציאה ממסגר נפשי. אנחנו עריות בתוך כלוב, לא מברזל, כלוב בנפש. ככה היינו כל הגלות. כל הגלות היינו ממסגר נפשי. נפש במסגר. האויבים לקחו אותנו כמו צאן לטבח, לא חשבנו שאנחנו בכלל יכולים להילחם בהם, ולקחת אותם שוק על ירך. למה? כי הנפש הייתה במסגר. אומר ישעיהו הקדוש ברוך הוא שלח אותי לפקוח עיניים עיוורות, מי עיוור כי מבדי. הוציא עם עיוור ועיניים יש, חרשים ואוזניים, לא שאין להם אוזניים ואלה, יש להם עיניים ויש להם אוזניים, רק הם במסגר. כה אמר אדוני, בעת רצון עניתיך, ובעת בים ישועה עזרתיך, והצורך ואתנך לברית עם, למור לאסורים צאו, לאשר בחושך יגלו, על דרכים יראו וכל שפעים מראיתם. הקדוש ברוך הוא אומר, ישעיהו אומר, הקדוש ברוך הוא שלחתי אותך בשביל זה, בשביל לשחרר את עם ישראל מהמאסר הנפש שיש להם. חוץ מהמאסר גור, היום אין יהודים במאסר. פעם, כשהייתי ילד, אני עוד זוכר. היהודים ברוסיה, היהודים בסוריה, לא יכולים לצאת. לא נתנו להם לצאת. היום אין דבר כזה. אין בעולם מקום שיהודים אסורים לא יכולים לצאת. אין דבר כזה. ברוך השם. אנחנו תקע בשופר גדול לחירותנו. לפני 100 שנה, כמעט כולנו היינו במאסר. אלה תחת הבריטים, אלה תחת הטורקים, אלה תחת האלה, אלה תחת האלה. לא יכולים לצאת. היום, ברוך השם, השתחררנו, לומר לאסורים צאו, לאשר בחושך יגלו. אבל היום, חצי מהעם נמצא בגלות, במאסר נפש. ואומר האר"י ז"ל, מה משחרר את אדם ממאסר נפשו? אז הוא אומר, למשל, אדם שהוא כעסן. כעסן הוא גם במלכודת. נפשו במלכות, הוא חושב, אני ככה, אני, זה אני, מה אני? אני כעסן. מרגזים אותי, לא שאני מתרגז. זה מלכודת. הוא אומר, מה התיקון לכעס? מקווה. את הגימטריה. המים, יש להם אפשרות לשחרר את המאסר של הנפש. זה פלא גדול, יש למעיין, למקווה. מטהר את הכבלים של הנשמה. אז אם רוצים לומר לאנשי חוץ לארץ, הם רוצים להשתחרר ממאסר הנפש, בואו תטבלו במקווה הארי, בואו תטבלו בירדן, תטבלו, תזכו באמת לטהרה גדולה. אמרנו שאנחנו מתחילים ערב את ברך עלינו, או עיקר הברכה זה כמובן ותן טל ומטל לברכה, ואנחנו מתחילים את זה היום כדי שיגיע האחרון שבישראל לנהר פרת, כך אומרת הגמרא, ותמיד חשוב להזכיר את מה שאומר הר"ן, אומר למה אנחנו עושים את זה היום. הפלא הגדול שמי שאומר את זה רבן גמליאל, רבן גמליאל היה אחרי החורבן, אז הוא אומר אחרי החורבן, הרי אין עולים לרגל, אז מה זה שיגיע האחרון שבישראל לנהר פרת? אז הוא אומר, צריך לומר, שאפילו אחר החורבן היו מתאספים מכל סביבות ברגל לירושלים, כמו שעושים גם היום,
מפני עולים הללו, ראוי שנאחר השאלה שהיא הייתה עיקר התקנה. כך אומר הר"ן, שחי לפני כמה מאות שנים, בזמן שארץ הייתה חרבה. הוא אומר, גם היום עולים לירושלים לרגל. וגם כותב השו"ת תשבץ, הוא אומר, קדושת ארץ ישראל בטלה בתקופת הגלות. אבל קדושת העיר לא בטלה לעניין דברים שנאמרו בירושלים. וגם אם קדושת המקדש לא בטלה, אשר אסור להיכנס בו. ויש סמך וראיה שקדושת המקדש והעיר היא קיימת. שעדיין הם עולים לרגל ממצרים ושאר הארצות. וכתוב במדרש, כזה, כי עבור בסך, עד אדם עד בית אלוהים, ואמרו כי עדיין נשאר מהניסים שהיו בירושלים, שלא אמר אדם צר לי המקום, כי בית כנסת שבירושלים, הם צריכים לאנשי המקום כל השנה, הוא מתמלט פה אל פה, ובית התקבט שם בחג השבועות, החוגגים יותר מ-300 איש, כולם נכנסים שם ויושבים רווחים, כי עדיין היא בקדושתה, וזה סימן לגאולה השלישית. התשבץ אומר, אתם שומעים מה קורה פה? 300 איש מגיעים לירושלים. מה הם באים? מה מושך אותם? מה איזה מגנט מושך אותם? הוא אומר, זה הקדושה של ירושלים שמושכת אותם. 300 איש. והוא אומר, הם נכנסים לבית כנסת, בדרך כלל הוא מלא כל השנה, נכנסים ויש מקום. לא אמר אדם, צר לי המקום שאין לי בירושלים. מה נגיד אנחנו? שאנחנו מגיעים לירושלים, יש שם איזה 300,000, אשרי עם ישראל. אבל זה הסיבה שבגללה אנחנו אומרים, דוחים את זה לשבעה בחשוון, להיום. וצריך לשים לב על הנוסח הברכה, יש כמה דברים חשובים בברכה הזאת. קודם כל אנחנו מברכים את כל העולם כולו, נכון? ותן טל ומטר על כל פני אדמה ורבי פני תבל וסבא את העולם כולו מטווח, כי זה באמת היעוד של אברהם, קראנו בפרשה ונברכו בך, נקרא, נברכו בך כל משפחות האדמה. ויש אומרים שהסיבה היא שהכלכלה העולמית היא גלובלית. מה הפירוש? אם נניח ירד גשם בארץ ישראל, ובמצרים לא ירד גשם, ובארם לא ירד גשם, ובסוריה לא ירד גשם, ולא יהיה להם תבוע. אז מה יקרה? או שהם יבואו לקנות, ואז המחיר יעלה, או שיצאו במלחמה, כדי שיהיה להם מה לאכול. לכן אנחנו אומרים, ריבונו של עולם, תן לכולם אוכל, שלא יעלה המחיר של, במיוחד היום, היום מחיר התבואה, על מה נרפי מה נקבע? על פי הבורסה העולמית. איך, על פי מה נקבע מחיר האורז, מחיר הסוכר, מחיר תפוחי האדמה? לא לפי הירקן שמגדל את התפוחי האדמה בנגב. אלא לפי מחיר התפוחי האדמה העולמי. ככה זה הולך היום, ברוך השם. לכן אנחנו אומרים, אם ירד שפע בעולם, המחיר בכל העולם ירד. ככה זה היום, העולם של מחיר אחד. אבל תמיד ברכו ככה, כי באמת תפקידנו להביא ברכה לכל העולם. אנחנו גם כן מתפללים ואומרים, מוסיפים לברכה, שומרה ויציל השנה הזו מכל דבר רע ומכל מיני משחית. למה זה? כי בספר יואל כתוב שהיה להם הרבה שאכל תבלות הארץ, וכתוב בין האולם ולמזבח יבקו הכהנים משרתי השם ויאמרו חוסה השם על עמך ואל תיתן נחלתך לחרפה למשול עם גויים, למה אמרו בעמים היה אלוהיהם. ואז בבת אחת גם נפסקת מכת ההרבה, וגם יורד להם גשם, והם זוכים לשפע גדול. זאת אומרת, הגשם מסלק גזרות. לכן אנחנו אומרים בברכה, שומרה והציל השנה הזו מכל דבר רע, או מכל מיני משחית, או מכל מיני פורענות. עוד, הראש כותב בתשובה, היום אומרים סבאנו מטובך או סבאנו מטובה? האם אנחנו סבאים מהטוב של הקדוש ברוך הוא או מהטוב של השנה? אז הוא אומר, צריך לומר, סבאנו מטובך. כי הסביעה שהתברך המזון בבני המאיים, אינו תנו בגידול הארץ, אלא בברכת השם שישפיע הסוב המאיתו. לכן צריך לומר וסבאנו מטובך ולא סבאנו מטובה. יש שורים אחרת. עוד כתוב בגמרא,
למה נאמרה ברכת ברך עלינו וברכה תשיעית? כנגד אמר רבי אלכסנדרי, כנגד מפקיעי שערים, שדוד המלך התפלל על מפקיעי שערים בפרק התשיעי, שזה פרק י', כי אשרי ולמה הרגשו זה פרק אחד. שכתוב שמה, כי ערוב במסתר כאריה בסוכו, יערוב לחטוף אני, אומר רש"י, ממתי הגנבים בוזזים את העני? הם בדרך כלל בוזזים את העשיר, נכון? מה יש לעני בכיס? כמה פרוטות? בשביל זה לא שווה. אומר, מי אלה שחיים מעושק העניים? אלה מפקיעי השערים. הם לא מתפרנסים מהעשירים, זה כמו הבנקים, כן? ממה מתפרנסים? מהעשירים? זה העשירים מפסידים. הם מתפרנסים ממה שהם גונבים מכל אחד קצת. לוקחים ריביות מכל אחד קצת, מתעשרים. לפני שנתיים, נדמה לי שהבנקים כולם הרוויחו בישראל 40 ומשהו מיליארד שקל. זה היו הכנסות שלהם. ממי? מכל מיני אנשים פשוטים. זה נקרא מפקיעי שערים. כן? ודוד המלך התפלל כנגדם. אותם אלה שעושקים את העניים, שעושקים את ה... זה אנשים מפקיעי שערים. לכן אנחנו מתפללים שגם יבוא שפע וגם לא יהיו מפקיעי שערים. וזה גם רמוז בנוסח הברכה. מה זה ברוך אתה שמברך השנים? מה זה מברך השנים? תגיד מברך הגשמים, מברך האדמה, מברך הטל. מה זה מברך השנים? אתה מברך את השנה. אלא הסיבה היא שכדי ש... ירדו גשמים, ירדו גשמי ברכה, צריך שנה שלמה של ברכה. לפעמים יורדים גשמים, אבל בא יום אחד ברד, מפיל את כל הפריחה. אין פירות. יורדים גשמים, יש רוח שערה, מפילה את הפרחים. לפעמים זה, פעם אחת אמר לי איזה חקלאי אחד, שיש לו פרדש על דובדבנים, הוא אומר לי ש... 5 דקות של ברד גמר לי את כל השנה. לא מספיק שירד גשם, צריך שיהיה חום מספיק, ורוח מספיקה, ושלא יהיה ברד ולא סופות ולא מחלות, צריך שנה שלמה של ברכה. לפעמים בא גשם הרבה בבת אחת, ותקופה ארוכה אין גשם, ואין פירות. צריך שהגשם יהיה מחולק בצורה נכונה. ברוך השם זה... אנחנו, כאילו, אצלנו טבעי, הגשם יורד, אפילו לא שמים לב, לוקחים מטריה, רק שיגמר הגשם. תגיד תודה על כל טיפה, חביבי. על כל רוח תגיד תודה רבה. על כל טיפת גשם, על כל טיפת שמש, על כל טיפה, על כל דבר. כל טיפה בשנה כולה, זה בסופו של דבר מביא את הברכה. עד כאן הזכרנו, ככה קצת דברים שקשורים לברכה, לברכת מברך השנים, יש כמה הלכות שקשורות לברכה הזאת, הרב תמיד היה חוזר עליהן בתקופה הזאת של ברך עלינו. אנחנו מתחילים היום, והגמרא אומרת שבחוץ לארץ מתחילים ב-60 יום לתקופה. מה זאת אומרת 60 לתקופה? 60 יום, מתי שהתקופות מתחלפות, יוצא בדרך כלל בכף ב' או כף ג' לנובמבר, שזה תלוי לפי לוח השמש. ויש בפוסקים שאלה, מה עושים בבבל, אומרת הגמרא, זה עיר שארץ שיש בה הרבה, בקעה יש בה הרבה גשמים, לא צריך הרבה גשמים. יש את החידקל ואת הפרט, אבל מה עושים, נגיד, בחלב, בסוריה? הייתה שאלה, מה עושים, נגיד, חיילים שנמצאים בלבנון? כשחיילים היינו בלבנון, האם נברך כמו ארץ ישראל או כמו חוץ לארץ? כן, אלה שהיו גרים בימית, איך היו צריכים לברך? זה נקרא כמו ארץ ישראל, כמו חוץ לארץ. לכן זה הדרך. אז כתוב באמת ברדב"ז, שמקומות הסמוכים לארץ ישראל, שהאקלים שלהם כמו של ארץ ישראל, שואלים את הגשמים לכתחילה בשבעה בחשבון. וגם,
אם אדם בחוץ לארץ, כן, טעה וביקש גשם אחרי שבעה בחשבן, בדיעבד זה בסדר. למה? כי לכתחילה ככה היה צריך לעשות. יש שאלה מה קורה למי שנוסע לחוץ לארץ. נגיד, נמצא פה היום ונוסע לחוץ לארץ. פעם היה לי מעשה, הייתי צריך בלילה הזה לנסוע לארגנטינה. הטיסה הייתה בערך בשעה 4-5, לפני השקיעה, וכתוב בספרים, החידה כותב, שאם אדם כבר התחיל לבקש גשמים כמו ארץ ישראל, אז גם כשהוא מגיע לחוץ לארץ, ימשיך כמו ארץ ישראל. אבל אם אדם לא התחיל לבקש כמו ארץ ישראל, מבקש כמו חוץ לארץ ביום 60 יום לתקופה. והטיסה הייתה שעה וחצי או שעתיים לפני השקיעה. אמרתי, כשתהיה השקיעה, אני כבר אהיה בחוץ לארץ. אבל הקדוש ברוך הוא ריחם עליי, ותקע את המטוס. אני כבר מסתכל על השעון, אני אפשר רק להתפעל ערבית. ואני רואה שהמטוס ככה מתעכב, התפלתי ערבית במטוס, הייתי מבסוט, כל הזמן שהייתי בחוץ לארץ, התפלתי כמו ארץ ישראל. אבל הטעם הוא, למה הטעם הוא? מכיוון שבאמת, התחלת כבר להתפלל לגשם, כמו ארץ ישראל, אז הראש לך כמו ארץ ישראל. ולכן אנחנו, אדם נשאר עדיין בתפילה כמו בארץ ישראל. יש שאלה, יש באמת פוסקים שאומרים שכשהוא מגיע לחוץ לארץ, הוא לא פורש בין הציבור, הוא מתפלל כמו הציבור. לכן אם אדם נניח יצא לפני הערב הזה, ומגיע לחוץ לארץ, אז הכלל שגובר זה אל תפרוש מן הציבור. הציבור מתפלל עדיין על ברכנו ולא לא, מבקש טל ולא מטר, אתה תהיה כמותם, אל תפרוש מן הציבור. אבל אם אתה כבר התחלת, אל תפרוש מן הציבור של ארץ ישראל. זה הכלל. כן? אז יש את השאלה המפורסמת, מה קורה אם אדם שוכח ברך עלינו? אבל לפני שנגיד מה קורה אם אדם שוכח, הרב תמיד היה אומר, זה היום, גם אם אתה באמת מכיר את התפילה בעל פה, קח איתך סידור ביד. שלא תשכח, שתמיד יהיה סידור ביד, יש סידור ביד, אתה אומר, מה קורה עם סידור? אתה זוכר. כי באמת, עיקר התפילה היא הגשמים. אנחנו, למה עיקר התפילה? כל ללכות תפילה, אז אנחנו עומדים אותם, לעובדו בכל לבבכם של קריאת שמה. ולעובדו בכל לבבכם של קריאת שמה, זה דבר ש... נאמר על הגשמים, על מה נאמר לעובדו בכל יוחד? כל קריאת שמע עוסקת בגשם. למה? כי באמצעות הגשם הקדוש ברוך הוא משפיע לנו חיים. ואם אדם מתבונן טוב, אז תמיד ישים לב ששיורד גשם, מה יורד? לא הגשם יורד, הגשם לא יורד לבד. אלוקים מוריד הגשם. הרוח לא נושבת לבד, אלוקים משיב הרוח ואלוקים מוריד הגשם. ואלוקים משפיע לנו חיים דרך הרוח, דרך הגשם, עושה מלאכיו רוחות, משרתיו, אש לו את, הקדוש ברוך הוא זה המשרתים שלו, זה השליחים שלו. זה השליחים של הקדוש ברוך הוא, הגשם והרוח, השליחי הקדוש ברוך הוא. אז אם שליחי הקדוש ברוך הוא, אדם צריך להתבונן על כל טיפת גשם שלו, תגיד, זה השפע האלוקי. זה השפע האלוקי. זה השפע מהקדוש ברוך הוא שיורד. זה ההתבוננות, ואם אדם לא ביקש גשם, אז הוא מרגיש את זה כמו דבר טבע. זה, הפסדת את עיקר התפילה. לכן אם אדם לא ביקש גשם בתקופת הגשמים כמו עכשיו, אם אדם לא ביקש גשם, אז הוא בבעיה. ואם הוא לא נזכר עד סוף התפילה, צריך לחזור להתפלל. עד כדי כך. כאילו אדם, תחזור ותתפלל. עיקר התפילה פספסת, לא ביקשת גשם, אבל אם אדם נזכר תוך כדי תפילה, אז כבר אתם מכירים את ההלכה, מופיע בסידור, שכתוב שאם אדם נזכר בתוך תפילת ברכנו, התחיל לבקש טל, נזכר לפני שאמר ברוך אתה השם, יעצור, ילך לתחילת הברכה, יאמר את כל הנוסח מחדש, עם כל השפע הגדול שיש בו, לבקש על הגשמים. והיא אמר ברוך, אתה השם, יגיד למדני חוקיך. מי אמר כבר מברך השנים, יגיד במקום, ותן טל ומטר לברכה. לפני שאומר תקע. ואם התחיל תקע, יחכה עד שמע קולנו.
ושם יגיד, ותן טל ומטר לברכה, כי זה העיקר, כן? תן טל ומטר לברכה. כי אתה שומע תפילת כל פה, ברוך אתה השם, שומע תפילה. התחיל כבר את זה, חוזר עד חזרה לברכת השנים. ואם כבר סיים תפילת 18, חוזר לראש התפילה. זה הכלל. יש דעה שאומרת, הלכה לא ככה, אבל יש חלק מהראשונים שאומרים ככה, שאם אדם התחיל רצוי השם וקודם במחה ישראל תפילתם, שעבר עד שומע התפילה ונזכר שם. יש דעת תוספות אומרת, למה שתחזור לדרך השנים? תחזור לרצה. אתה יכול לתקן ברצה, נכון? אתה יכול לבקש על הגשמים גם ברצה. אז למה תחזור כמה ברכות אחורה עד הברכה התשיעית? תחזור רק לברכה אחת אחורה ותגיד שם. ככה דעת תוספות וככה גם דעת הר"ן. אבל שולחן ערוך אומר, לא. אם טעית, תחזור לברכה עצמה, לברכה המקורית, כי יש ערך למקום של הברכה. וכמו שאמרנו, הערך הוא מדויק. חכמים שמו אותה במקום שהיא נמצאת, מכיוון שממש זה הסדר. הסדר הוא, כמו שאנחנו זוכים לראות בעינינו, ברכת הארץ, קיבוץ גלויות, תיקון מערכת המשפט, להקות את הרשעים, לבנות את ירושלים, אנחנו רואים בעינינו. כל הזמן אנחנו רואים. הנה, מי ש... רק תסתכל מה קורה בטורקיה, תראה שזה הכל מסודר, מסודר, הכל בדיוק לפי הסדר. הכל לפי הסדר. גם מערכת המשפט מתוקנת. אתם שומעים כל מה קורה במערכת המשפט. כל הזעזועים שקורים שמה. זה כדי לנער אותה, להביא אותה למקום מתוקן. מתוקן יותר. זה כל הזמן בתהליך של תיקון. השיבה שופטנו כבראשונה. זה תיקון. אנחנו צריכים שהתיקון הזה יהיה, זה תהליך, לא ביום אחד זה קורה התיקון. היינו בזמן השופטים של הטורקים, השתחררנו מהם. בנו השופטים של הבריטים, יותר טובים קצת. גם הם טובים היו בני אדם. השתחררנו מהם, באה מערכת משפט ישראלית, יותר טובה. ועזר השם, יהיה שיבה שופטנו כבראשונה, מלכות בית דוד יהיה לנו. משפט, דוד עושה משפט וצדחה לכל עמו. זה תהליך של צמיחה. וזה קורה ממש, אחרי קיבוץ גלויות, בא התיקון הזה של השיבה שופטנו. ואחרי זה בא למינים ולמלשינים, שהם חוטפים את המכות, ואנחנו רואים בינינו, יראו עינינו וישמח ליבנו. ואחרי זה בניין ירושלים, יהי רצון על הצדיקים בניין ירושלים. לכן עדיף לחזור למקום של הברכה. לכן אנחנו חוזרים עם אדם שכח לומר בשמע קולנו, והתחיל כבר את ברכת רצה, אז הוא חוזר עד ברכת השנים כדי לומר את זה כסדר. אמרנו שאם אדם לא התחיל דקה או לא התחיל רצה, אומר שם ותן טל ומטר לברכה. הרב עליו שלום תמיד היה מזכיר את המחלוקת הראשונים בין רבן יונה לבין הרביה, בשאלה מה הדין אם אדם סיים ברכה ולא התחיל את הברכה שאחריה. האם זה נחשב שהוא נמצא בברכה הקודמת, או שהוא בברכה הבאה. זו השאלה. לפי הרביה, אם סיים ברכה ולא התחיל ברכה הבאה, הרי זה כאילו עדיין לא סיים את הברכה הקודמת, ויכול לתקן עכשיו הדבר שחייב לחזור בו. זאת אומרת, אם סיימת ברוך אתה השם וברך השנים ולא התחלת תקה, אומר הרביה, אתה עדיין בברכת השנים, ואתה יכול לומר שם ותן תל ומטר לברכה. לפי דעת רבנו יונה, לא. פילת רבנו יונה, אתה כבר סיימת ברך השנים, אתה כבר לא יכול לבקש משהו שקשור לגשמים. אתה כבר חכה עד רצה. זה המחלוקת המפורסמת שיש ביניהם. הרב עליו השלום היה אומר שהשולחן ערוך פסק כמו דעת הרביה. אמנם הוא אמר רק בדבר שחייב בו. אבל בדבר שלא חייב בו, לא. למשל, אם אדם לא אמר אתה חוננתנו, ואמר ברוך אתה השם, חונן הדעת, לפי דעת הרביה, יכול לומר, אתה חוננתנו שם, נכון? אבל לא אומרים. למה לא אומרים? בגלל שאם לא אמרת, לא צריך לחזור. אז זה לא חייב לומר, אז אם זה יעלה ויבוא, למשל, יעלה ויבוא שאם לא אמרת, צריך לחזור, אתה יכול לומר את זה לפני שאתה אומר מודים. למה? כי זה חובה.
אבל דבר שאם לא אמרת, לא צריך לחזור, עדיף שלא תאמר, למה לחשוש לדעת רבנו יונה? שרבנו יונה אומר, כל, ברגע שסיימת את ברכת אברך השנים, או כל ברכה שהיא, אתה לא יכול יותר לומר את מה שקשור שם. אז אם סיימת חונן לדעת, אתה לא יכול לומר אותך חוננתנו. אז אנחנו מסופקים כמו מהלך, לא בדיוק מסופקים, אנחנו פוסקים כמו דעת הרביה, אבל במקומות שזה לא חיוני, אנחנו לא אומרים אותך חוננתנו. אז יש מי שמקשה ואומר, למה אתה אומר ותן תלו מותר לברכה לפני תקע? הרי אתה יכול לומר את זה ברצה, זה כמו אתה חוננתנו. אבל המגן אברהם אומר, לא, אתה יכול לומר את זה, כי אנחנו מעדיפים לומר את ברכת הגשמים והשנים לפני שאנחנו אומרים תקע בשופר גדול לחיותנו, שזה סדר הברכות. אנחנו רוצים להרוויח את סדר הברכות, לכן עדיף לומר את זה שם. הוא לא אומר את הסברה הזאת, אבל זאת כנראה הסברה שלו. כן? יש עוד הלכה שאומרת, אם אדם שכח לבקש על הגשם, והוא נמצא, אז אמרנו שהוא יכול לומר את זה בשומע התפילה. הוא לא צריך לומר את כל נוסח הברכה, הוא רק אומר, ותן טל ומטר לברכה. אבל בשומע התפילה, אנחנו גם אומרים בימי צום, ענינו, נכון? אז אם אדם יש לו גם צום שאומר ענינו, וגם שכח לומר, לבקש גשם, מה יקדים? אז אומר הרמה, אם יהיה לו תענית וצריך לומר ענינו, יאמר השאלה קודם ענינו. זאת אומרת, תבקש על הגשם לפני שהוא אומר ענינו, כן? למה? מסביר המגן אברהם ששאלת הגשמים יותר חשובה מעננו. אנחנו כבר הזכרנו מקודם ששאלת הגשמים היא חשובה מאוד. כי גשם זה לא גשם, גשם זה החיים שמגיעים דרך הגשם. הגמרא מספרת סיפור שפעם אחת היה בצורת וגם מגפה. ורצו לגזור תענית, ולא ידעו למה לגזור תענית, על הבצורת או על המגפה. מה לגזור תענית, על זה או על זה? אמרו, על שניים לא עושים תענית. אז בוא נבחר, מגפה יותר חמור מאשר בצורת, נסתדר, נשאב מים מהבור, איכשהו נסתדר. אמרת הגמרא, אמר להם אותו חכם שמה, תבקשו על הגשם. למה? כי למי מביא השם גשם? לחיים. אז בכלל הגשם, יחד עם הגשם, יורד שפע של חיים. כך כותב האריזל, יורד שפע של אור עם הגשמים, כן? צווה על אביך וירקון אורות, אנחנו אומרים בברכה, נכון? יורד משמיים אור גדול, ועם האור הזה, מהאור הזה בסוף הוא מתגשם ונהיה עננים ונהיה גשם. אבל בסוף, בתחילה הזה, זה משהו רוחני, חיות אלוקית. חיות אלוקית יורדת משמיים, היא מתעטפת בגשם, והגשם הזה יורד אלינו, כן? אחרי שאתה שומע את זה, אתה אומר, איך הגשם יורד בכביש ומתלכלך? צריך לשים אותו בכוסות של בדולח. מה, זה שפע אלוקי שיורד, מה, ילך להתלכלך ברחובות, ישפך לביוב, איך אפשר? רחמנות, כואב הלב. טוב, לא משנה, הקדוש ברוך הוא נותן לנו את השפע, גם לשטוף את הרחובות זה מצווה. אבל בכל מקרה, הגמרא אומרת שהגשם הוא, בכלל ברכת הגשם יש ברכת חיים. אנחנו מבקשים בגשם, כמו שאנחנו מבקשים בתא גיבור, אנחנו מזכירים, סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים, כי בתוך ברכת הגשמים יש את כל הברכות האלה. ובתוך ברכת הגשמים הכל נמצא, בפנים נמצא. יש שאלה מעניינת. מה הדין אם אדם התפלל ערבית היום מוקדם, בפלג המנחה. האם הוא מבקש גשמים או מבקש טל? זה מחלוקת. יש דעה אחת אומרת, הרי למה נקבעו הימים האלה שבין סוכות לבין זין בחשבן? כדי שאחרון שבישראל יגיע לנהר הפרת, נכון? זה הטעם.
המערכות שבישראל חישבו את הזמן שלו במדויק, שלוקח לו 14 יום, נכון? אני לוקח לו 14 יום. זה שאתה הקדמת את התפילה והתבלת מוקדם, זה לא פותר את הבעיה, הוא עדיין בדרך, הוא עוד לא הגיע הביתה. אתה תתפלל ירד גשם, הוא ישתף. מה נעשה? חכה, עד שהוא יגיע הביתה, מה אתה מזדרז להתפלל? תן לו לחיות, מסכן. הוא היה בירושלים, מה אתה לוקח לו? ושהוא אומר, לא, זה כבר אתה קיבלת על עצמך, זה כאילו כבר הגיע זין בחשבן. עוד יש שאלה, אומרת, אדם הערב התפלל, נגיד בזמן, ושכח ואמר ברכנו במקום ברך עלינו. לא ביקש שמים. יש דעה שאומרת בשו"ת הר צבי, הוא אומר, הרי תפילת ערבית זה רשות, נכון שב יעלה כחובה, אבל לא עד כדי כך שאם אדם טעה יחזור, שאומרים לא, מרבע שקיבלת על עצמך, גמרנו, זה לגמרי לכל דבר בעניין. יש עוד כמה וכמה שאלות שקשורות לברכה הזאת, כן? יש סוגיה. אדם טעה. טעה בשבת והתפלל בשבת תפילת חול. במקום לומר, אתה קידשת, או אתה אחד, או ישמח משה, התחיל, אתה חונן לאדם דעת. שכח, זה לא טוב, אבל קורה, יכול לקרוא. כן? ונגיד, שבת לך לך, אחרי שלום שלא יקרה לאף אחד, אני סתם אומר, דרך הלכה, כן? ותפילת חול, הגיע לברכת השנים, וברך, במקום לבקש גשם, ביקש טל, כן? מה יעשה האדם הזה? הגיע כבר לתקע בשופר גדול לחירותנו, כבר, מה? אני טעית. עזב את הכל, תתחיל ישר, אתה קידשת. שאתה אומר, רק רגע, מה זאת אומרת? ביקשת כבר גשם, תבקש כמו שצריך. שאלה ברורה. עשה שתי טעויות. טעות אחת, אמר בשבת תפילה של חול, טעות שנייה, לא רק שהוא טעה בזה, כנראה היה קצת מפוזר, ובמקום לבקש גשמים, ביקש טל. מה הדין? קודם כל צריך לתת כלל ראשון, כן? כל פעם שאדם טועה ומתפלל לא כמו שצריך, נגיד אדם בטעות התפלל תפילה שלא צריך להתפלל, אז הוא עוצר באמצע, לא גומר את הברכה. למה? כי זה טעות. אבל אם אדם בשבת התפילה תפילה של חול, הוא כן גומר את הברכה. למה? שמעיקר הדין היינו צריכים לומר את כל החי ברכות. הסיבה שאנחנו לא מברכים בשבת חי ברכות, כדי שיהיה לנו עונג שבת, שזה כאילו הקלו עליך וצמצמו לך את כל הברכות של האמצע לברכה אחת. אבל מעיקר הדין ככה היה צריך להיות. לכן אם אדם בשבת בטעות התפלל תפילה של חול, איפה שהוא נמצא? אמר אתה חונן, תגמור אתה חונן. אמרת סלח לנו, תגמור סלח לנו. אמרת תקע, תגמור תקע. כל ברכה שאתה נמצא בה, תגמור אותה עד הסוף. כן? אז אם אדם טעה ובשבת תפילה תפילה של חול, ותוך כדי תפילה נזכר שהוא לא ביקש גשמים. כן? אז באמת אדם כזה, אם הוא נמצא בתוך ברכת השנים, אז ודאי שם הוא יתקן, כן? אבל אם אדם כבר רץ קדימה, וכבר הגיע לתקע וכו', מה יעשה? כן? אז הוא אומר, אם הוא לפני תקע אומר את זה, עוד יכול לומר ותן טל ומטר לברכה. אבל אם זה אחרי תקע, כבר לא שייך לומר לחזור על הברכה הזאת. אני אומר את ההלכות האלה, מכיוון שההלכות האלה באמת באופן אמיתי, אדם אם ישים לב לא טועה בהם. אבל באמת, אם אדם צריך לשים לב, להיות מרוכז בתפילה, ואחד הכללים הגדולים של אדם להיות מרוכז בתפילה, מה הוא? שאדם לפני כל, כותב את זה נפש החיים, בחיים הוולוז'ין, תלמיד של הגאון מווילנה, הוא אומר, לפני כל ברכה שאדם מברך, תעצור רגע. כמו שחכמנו אמרו שלפני כל תפילה,
אדם צריך לשהות שעה, אין כאן שעה, שעה על השעון, אלא שעה, זמן, כן? כדי שאדם תתכונן דעתו וכדי שאדם יתבונן. אז ככה גם כן, לפני כל ברכה שאדם מברך, הוא צריך טיפה לשהות, טיפה לשהות, לחשוב. אם אדם לפני כל ברכה מרגיל את עצמו, דקה אחת, חצי דקה, אתה שואב וחושב, אז אין לו טעויות. אבל אם אדם רץ, רץ בשגרה דלישנה, אדם כזה עלול חלילה בטעות לגמור את כל התפילה, הרב עליו השלום תמיד היה מספר על מישהו שהיה מגיע אליו, בתקופה כזאת, ותמיד היה שואל אותו, הרב, אני לא בטוח אם בירכתי ברך עלינו או בירכתי ברכנו. תמיד היה אומר, לפעמים אנשים, אמרת, זה פעם אחת יכול לקרות. זה יכול לקרות לאדם כל יום. זה כמו הסיפור בגמרא על אותו אחד שפעם אחת בא ואמר, שכחתי לעשות עירוב תבשילין. אמרו לו, טוב, אני עירבתי בשבילך, אני אמצא לך פתרון. בשנה אחרי זה אמרו לו, גמרנו, אין לי פתרון בשבילך. נגמר הפתרונות. פעם אחת אדם טועה, כמה פעמים אדם טועה? אדם טעה, צריך, כתוב בבן איש חי, אם אדם טעה והתפלל בשבת, תפילה של חול, צריך לחשוב, מה קרה לי השבוע שהגעתי לשבת ככה בלי, בלי לשים לב לקדושת השבת? איך דבר כזה קורה לי? הרב תמיד היה מספר על אחד שהיה מגיע לראש חודש, שפעם הרב סיפר בראש חודש, נתן שיעור ואמר, שמי שטעה וליל ראש חודש, לא צריך לחזור, אבל אם טעה ביום, צריך לחזור. אומר הרב, היה שם איזה זקן אחד בן 80, אמר לו, כבוד הרב, איך אדם יכול לטעות דבר כזה? אדם לא מרגיש קדושת ראש חודש? מה, מרגישים את הקדושה? איך אדם יכול לא לשים לב? זה דבר שאדם שים לב, זה לא... אני לא מבין את ההלכה הזאת, אמר לו. טוב, היה ליל ראש חודש, אחרי הרבית, אומר לו הרב לזקן הזה, תגיד לי, אמרת יעלה ויבוא? אמר לו, למה, מה קרה? אמר לו, היום ראש חודש, מה פתאום? אומר, למה אתה לוחות ראש חודש? אומר, לא, לא היום. אומר, תסתכל בלוח. אומר, 80 שנה, אומר לו, לא טעיתי בראש חודש. מה קרה היום? אמר לו, הרב, דיברת. אדם מדבר. אין לה ברכה שרויה, אלא וכו'. לכן אדם צריך לשים לב בדבר הזה. אבל באמת, המעלה של התפילה היא שאדם תמיד ישים לב לברכות שלו, התבונן בהם לפני שהוא אומר אותם. במיוחד, כתוב, הרב היה, אני זוכר שני ילדים, הרב היה מזכיר אותה לך. הגמרא אומרת שאדם יסדר תפילתו לפני שמתפלל. אולי יסדר אדם תפילתו ואחר כך יתפלל. מה זה יסדר אדם תפילתו? אז אומרים, בימינו אין צורך, יש סידורים, אז הכל מסודר ואין שום צורך. לכן הסידור נקרא סידור, כן? מאז מאה מכאן. אבל הרב היה אומר, בתפילות חגים, אתה לא רגיל, אתה לא מבין כל מילה. מה נגיד בתפילות רגילות, אתה כל מילה, אתה יודע. בתפילות שלא אמרת אותם, או עכשיו נגיד, ברך עלינו. לפני שאתה מתחיל את ברך עלינו, תתבונן בברכה. מה אתה אומר, מה המשמעות שלה, מה הכוונה שלה, תתבונן. במיוחד בתפילה, וגם לפני התפילה, אנחנו לומדים את ההלכות האלה. שאדם מתבונן בברכה שהוא אומר, כדי שהוא ישים לב. ואנחנו כאן במקום הזה במיוחד, שהרב עליו השלום היה פה, כמה וכמה פעמים שמענו על הפלא הגדול שהיה לרב עם הגשמים. אני אספר לכם שני סיפורים. סיפור אחד שמעתי אותו שבוע, סיפור אחד שמעתי אותו לפני שנה. לפני שנה סיפר לי מישהו, אומר לי, אני, יש לי מכונה כזו, מכונית כזאת, שכשעושים אותו ספר תורה, אני בא, עושה מוזיקה ורעש וכל מיני דברים. ובפעם אחת הזמינו אותנו להוצאת ספר תורה ברמות. כלומר, כמה ספרי תורה, תרם ספרה, להעביר אותם מאיזה בית לבית כנסת. הוא אומר, אני באתי עם האוטו שלי, עם המוזיקה, עם הרמקולים, וירד גשם, חבל על הזמן. גשם, גשם. ואני אומר לעצמי, מה יהיה, איך ספרי תורה בגשם, שום דבר לא יעזור. הבאתי, טיבד, ניילון, אבל הגשמים היו גשמי ברכה, כמו בימי חוני. ואני, מה יהיה, מה יהיה, נראה שהרב מגיע וכולו שמח, אמרתי לו, כבוד הרב, מה יהיה, אמרתי, אל תדאג, יהיה בסדר. אני רואה שהגשם לא שמע את ה, אל תדאג.
והוא יורד בשיטפון, ואנשים בבית מתכנסים וזה, ומגיע הזמן לצאת, והגשם ממשיך. זאת אומרת, רק שהרב יצא רגל אחת ממאה הבית, נפסק הגשם. אמרתי, נס. אבל בוא לרוץ שהנס לא יברח. אבל לא שהרב לא רץ. בנחת, רוקדים, שמחים, אני מסתכל לשמיים, עין אחת בשמיים ועין אחת בארץ. ומתקדמים, והרב מסתכל עליי ואומר לי, תירגע, הכל בסדר. הוא אומר, אנחנו מתקדמים, ואני כל דקה אומר, ניסי ניסים. מפחד שירד גשם. הוא אומר, רק נכנסנו לבית כנסת, נפתחו השמיים וירדו מטרות אלוקים. אז הוא אומר, זה היה נס כפול. זה שמעתי זה שנה שעברה, והשנה פגשתי מישהו. הוא אמר לי, מה, אתה לא מכיר את הסיפור שהיה עם הרב, עם הגשמים? אתה לא תספר לי. הוא אומר לי, אני הייתי גר פה ברחוב בעל השאילתות, 11 שנה. עכשיו אני גר במקום אחר, את אלו אמר לי. אבל 11 שנה גרתי פה, וכל פעם שהרב היה עובר בליל שבת, היו מקיפים אותו פמליה והולכים, ואני הייתי מחכה לו לראות אותו ככה, ליהנות מזיב פניו. הוא אומר, תמיד שמתי לב. יכול להיות גשם, יכול להיות שלג, יכול להיות ברד. הרב עובר, הכל מפסיק. זה לא פעם אחת, זה קרה עשרות פעמים. כל פעם שהרב היה עובר, הגשם היה מפסיק. היה מגיע לבית, הגשם היה ממשיך. ואני ראיתי את זה בעיניי. פעם אחת אתה יכול להגיד מקרה, פעם שנייה אתה יכול להגיד מקרה. 11 שנה אתה לא יכול להגיד מקרה. אתה רואה שממש רצון יראה ויעשה. אז יש מקשים על זה קושיה. אני פעם שאלתי את הרב, לא עליו שאלתי, שאלתי סתם. זה עליו. הגמרא מספרת על רבי חנינא בן דוסא, שיצא פעם, וירדו גשמים. אמר לו, כל העולם כולו בנחת וחנינא בצער, נפסקו הגשמים. הגיע למקומו, אמר, ריבונו של עולם, כל העולם כולו מחכה לגשם. התחילו גשמים. אומרת הגמרא, לא... התפילה של הכהן הגדול לא הועילה לרבי חנינא בן דוסא. אז אומרים, מפרשים, למה לא הועילה לחנינא בן דוסא? כי רבי חנינא בן דוסא כתוב שכל העולם כולו ניזון בזכותו. זאת אומרת, הוא היה כמו כהן גדול. תקופת רבי חנינא בן דוסא, הכהנים לא היו משהו. אז לפעמים התפקיד של הכהן עובר למישהו אחר. עכשיו, רבי חנינא בן דוסא, הוא לא מתפלל של עצמו. מה יש לו? קו חרובים, חרובים צמוחים אפילו בלי גשם. אם הוא מבקש גשם, לא בשביל עצמו, בשביל כל העולם. אז אם הוא הולך ממקום למקום, בשביל מה הוא הולך? בשביל ביזנס? בשביל מה הוא הולך? בשביל כלל ישראל. הוא הולך לפדיון שבועים, הוא הולך בשביל משהו שעם ישראל צריך. אז בדרך כלל אנחנו אומרים, שלא תיכנס תפילת עובר דרכים לפניך בין הגשם, בזמן שהעולם זקוק לו, זה מה שאומר הכהן הגדול. למה? כי תפי הצורך של הכלל גובר על הצורך של הפרט. אבל במקרה שהאדם הוא כולו כלל, אז אם הגשם יורד ותוקע אותו בדרך, אז הכלל ישראל מפסיד. לכן אמרת הגמרא שהתפילה של הכהן הגדול לא הייתה מועילה לרבי חנינא בן דוסא. אותו דבר עם הרב. הרב היה אדם פרטי, כל החיים שלו מסירות נפש של כלל ישראל. לכן כשהוא היה עובר ממקום למקום, השמיים היו מתחשבים בו. כשמעתי סיפר לי פעם, הרב הררי סיפר לי, שפעם אחת ליוו אותו בליל שבת, אני הלך לשאול עם זוכר לזה, משמחה לשמחה, כל פעם היה אותו דבר. יוצא מהבית, נפסק הגשם, נכנס, מתחיל, יוצא, נכנס. אחרי פעמיים שלוש אמרו לו, הרב, שמנו לב שכל פעם שאתה זז, הגשם מפסיק. אמר להם, בשבילי הגשם מפסיק? שירד. אומר, רק אמר הרב שירד, פוף, שבר ענן. אומר, הגענו הביתה, כולנו... כולנו שטופים ושטופים במים, שטופים באיזה. אנחנו מזכירים את הדברים האלה כדי להזכיר את המעלת הרב, זה שהמעלה של הרב, יהיה רצון שהמעלה תדבק בכולנו. אבל גם, ביקשו ממני פה להזכיר, ש... תפילה לכמה חולים. אמרנו ש... הגשמים הם מרפאים חולים, נכון? אז לרפואת הרב דניאל, דוב ברל, בן זילדה רבקה,
ודניאל הכהן סטבסקי, הרב סטבסקי, שהרב היה חביב על הרב עליו ושלום, יהיה רצון שהרב יתפלל עליו השמיים שיהיה בריא ושלם. וגם מלכה סולטנה בת זוהר, שיהיה רפואה שלמה. ולעילוי נשמת הנערה מרים בת יעל, השם ייקום דמה. אנחנו גם רוצים בשעה הזאת להתפלל ולהזכיר מעשה היה פעם עם התלמיד של הבעל שם טוב. התלמיד של הבעל שם טוב, שפעם אחת הלך בדרכים, היה בדרך, ודרכים של פעם לא כמו הדרכים של היום. היום הדרכים זה דרכים שהם, יש לך כביש, יש לך שילוט, אתה יכול לנסוע, ירד מתחי עוז, אתה בתוך אוטו עם מזגן, חם לך. אבל פעם היו עושים בקרקרות, ולא היה אספלט, היו בוץ, היה רות גשם, היית מחליק. קיצור, התלמיד מגיע לאדמור, לבעל שם טוב, וגשם יורד. הוא אומר, ריבונו של עולם, הגשם מפריע לי. נפסק הגשם. מגיע לבעל שם טוב, אמרו לבעל שם טוב, ברוך הבא, אבל תשמע, יש איזה כפר פה לידינו, צריכים עזרה, יש שם בעיה, כולם שם חולים, לך תעזור להם. אני באתי מקצה הארץ בשביל שתגיד ללכת לעזור לאיזה כפר, אבל בעל שם טוב אמר לו, הלך. הלך לשם, באמת ים הכפר, כולם היו חולים. הוא ככה התגייס, קשר את מותניו, הלך, חימי מים, הביא תרופות, הביא רופאים, יספים. נהג שכל האנשי הכפר התרפאו. גמר ככה כולו עייף, מזיע, מפורק לחתיכות, בא לבעל שם טוב. אמרו לבעל שם טוב, אתה חושב שסתם שלחתי אותך לכפר ההוא? זה הכפר הזה נהיה חולה בגללך? אתה התפללת שיעצרו הגשמים. בגלל זה אנשים נהיו חולים. אם היו יורדים גשמים, אף אחד מהם לא היה חולה. אתה חושב, עצרת את הגשמים, לך היה טוב, לא נתקעת בדרך, לא היה לך בוץ, הגעת בזמן לרבי שלך. אבל זה שאתה מבקשת, אז נכון, אתה צדיק גדול, והברכה שלך נשמעת, והגשמים נעצרים. אבל הגשמים שנעצרים, מה הם גורמים לאחרים? זה מה שאמרנו מקודם בגמרא, שהגמרא אומרת שתפילת הגשמים היא מחבר, רופא חולי עמו ישראל, ברך עלינו. זה מתחבר אחד עם השני, ויש אומרים שזה גם כן סגולה לרפואה. אז אנחנו מתפעלים פה עכשיו, שיהיה רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל, רפואת הנפש, רפואת הגוף, בריאות איתנה ברמה חבריהם, יש עשה גידיהם, יהיה רדון של הקדוש ברוך הוא, יוריד לנו גשמי ברכה, שיהיה בהם גם רופא חולים, גם זוקף כפופים, וגם מתיר אסורים, גם נפש וגם גוף, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, גדיל תורה ויעדיל,